טוב, אני רוצה עכשיו להגיד לכם יוצרת צעירה, ככה, לפני שאנחנו נרד כולנו לבריכה, ונשים בגדי ים, הולכים להשתולל יחד עם אבנר נעים, אני רוצה, נמצאת כאן תמר שבתאי, יוצרת צעירה, ועשתה ריקוד מקסים שנקרא שבא הגעגוע. אז בואו נרקוד את זה ביחד, אנחנו לא לומדים על האונייה, נרקוד בכיף, בבקשה, בהצלחה. Ooh.